בקיצור, למסקנה, יש תורה בליקוטי מוהר"ן שרבנו מביא, אחד היה אברהם, שכל מה שאברהם נהיה אברהם זה בזכות זה שהוא היה אחד, שכל העולם, ולכן הוא נקרא אברהם העברי, שכל העולם עומד מעבר אחד של הנער והוא מהעבר השני. ורבנו מביא שם שעיקר הנקודה הזאת זה שבן אדם ידע להתמודד כשיש לו בעיות מול אשתו וחותנו וכולי. זה דוגמאות שרבנו מביא שם. פשוט אחי, תפוס את המוח ותעשה את שלך בעבודת השם, ותעשה את העבודה שלך, ותהיה מרוכז כל הזמן אחי. וגם כשבאים הגלים והמכות מתחילות להגיע, פשוט תפנים שאין מציאות, שהמציאות זה רק ניסיון, ושאתה צריך לעמוד בו. וזהו, ופשוט לרוץ על זה קדימה, אחי, זה לא משנה מה. מעבירה עליך ביקורת, תקשיב, תעשה את החשבון נפש שלך מול עצמך, בלי קשר לי אם זה מלווה בכללות, או בברכות, או בנשיקות, או בחיבוקים, או בסריטות, זה לא משנה. ואם עכשיו היא באה ואומרת לך, וואי, אתה מקסים, אז מה זה עושה אותך מקסים, אחי? אתה חתכת חרה, אחי. אתה חתכת חרה כשאתה קם בבוקר, ואתה חתכת חרה כשאתה הולך לישון, ועכשיו אתה רוצה להיות בן אדם טוב, אז תעבוד על זה. אם בן אדם מוצא את עצמו שהוא אנוכי, מוצא את עצמו שהוא כפוי טובה, מוצא את עצמו שהוא אכזרי, שהוא חסר אכפתיות, אז עכשיו כל הביזיונות שמגיעים אליו, בלשון העברית, מה שמגיע, מגיע. אם זה הגיע אליך, סימן שזה הגיע לך. זה הגיע, לא? אם זה הגיע, זה הגיע. אז תאמין בהשגחה של הבורא, ופשוט זרוק את השכל שלך, ותתבטא למה שהבורא אומר, ומה שהבורא רוצה. והבורא בסך הכל, בסך הכל, אחרי כל העצבויות שלנו, וכל הדיכאון, בסך הכל, מה שהבורא עושה איתנו, אחי, זה שהוא עוזר לנו להבין את האמת. שהוא מקרב אותנו לאמת. עכשיו, האמת היא כואבת לפעמים. מה לעשות? בגלל לגודל הריחוק שלנו ממנה, אז אנחנו חיים בשקר. חיים בשקר שאנחנו מציאות, חושבים את עצמנו שאנחנו איזה משהו. בכל סיטואציה, בסיטואציה שאתה מרגיש הכי מנצח בעולם, אם היית רואה את עצמך מהצד, היית מבין שאתה כזה אפס. אנחנו כלום, אחי. אנחנו כמו ככלב השב אל קיאו, אחי. ממש, כאילו, אין. מקיאים, עושים סיבוב, שוכחים, וואי, וואי, אוכל. באים, הולכים לאכול את החרה הזה. כאילו, זה לא, אין, זה לא, זה מגוחך, אחי. אבל פני הדור כפני כלב, אחי. זה לא, לא צחוק, אחי. זה מגוחך, זה מבייש, אבל זה האמת, אחי. עכשיו, זה לא לביזיוננו, וואי, איזה מפגרים אנחנו. לא, ההפך, אף אחד לא היה שורד, אחי. אף אחד לא היה שורד. איך אפשר לשרוד, אחי? איך אנחנו שורדים זה נס תעמוע, אחי? איך לא התאבדת, אחי? איך לא חתכת את הורידים בימים שבהם עמדת להתאבד, אחי? זה ימים שבהם אנשים התאבדו, אחי. אתה חושב אולי שלא, אבל זה סתם. זה במציאות לא קל, אחי, לא קל, אחי. אני עברתי ימים של שבע אל תעשה, אחי, שהחזקתי את עצמי לא להתאבד, אחי. באמת, היו לי ימים שחוץ מלהחזיק את עצמי לא להתאבד, לא הייתה לי עבודה. לא היה לי מה לעשות, לא היה לי מה, לא היה מה הייתי עושה, מה? שעת בודדות, מה, תפילין, מה הייתי עושה? מניח רבן אותם, מה הייתי עושה? מה היה חשוב באותם ימים, אחי? לא היה לי כוח להרים את המוח שלי, לא היה לי כוח לשרוד בכלל, לא היה כוח לכלום, אחי. לא היה טיפה גרם של אוויר לחיות ולנשום, לא היה. לא היה אוויר, לא היה אוויר, היה אפשר למות, רציתי למות. רציתי למות, ולא התאבדתי. ועל זה יש לי שכר. וכל המציל נפש אחת מישראל, כאילו הציל עולם מלא, אני מחזיק מעצמי על זה. לא התאבדתי בשביל אשתי, לא התאבדתי בשביל הילדים, לא התאבדתי בשביל עם ישראל, לא התאבדתי בשביל בורא עולם. מה? יש דבר גדול מזה? אפילו במקום הכי נמוך,
השם יתברך נמצא שם, בהסתרה שבתוך הסתרה, אפילו שם נמצא איתך בורא יתברך. הצלחה רבה אחי.